איסור חיתון עם גוי. אני מבדיל אתכם מכל העמים. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אני מבדיל אתכם מכל העמים להיות לי, ויש פסוקים מפורשים בתנ"ך בהרבה מקומות, שאסור ליהודי, כלומר האלוקים אוסר על היהודי להתחתן עם מי שלא יהודי. בין אם מדובר יהודי עם גויה, בין אם מדובר בגוי עם יהודיה. בפרט כשיהודי מתחתן עם גויה, צריך להביא בחשבון שהרי הילדים הולכים לפי האימא. נמצא שכל השושלת, מאז אברהם אבינו, משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, כל ההיסטוריה, הכל נחתך אצלו. כי הייתה כאן שושלת של עם ישראל, וכאן ברגע שהוא מתחתן עם גויה, הילדים כבר לא יהודים. הוא בעצם קוטע שושלת ארוכה, זו אחריות גדולה. אבל אפילו יהודיה עם גוי, שהילדים כן ממשיכים להיות יהודים, עדיין ודאי שזה לא טוב, לא מתאים, לא לא ולא לא, לשניהם זה לא בריא, גם מבחינה רוחנית, גם מבחינה, כמו שהזכרתי, מבחינת הקשר שבין בני הזוג, זה ודאי דבר שהוא מוכיח את עצמו עם השנים. אל תיכנסו לזה, זה לא שלכם. מוקד חירום 24 שעות ביממה, 052-955-1591.